המשך התוכנית מיד לאחר מהדורת החדשות הקצרה. שלום רב לכם, עכשיו חצות ואנחנו עם החדשות. מטוסי חיל האוויר תקפו לפני זמן קצר מטרות חיזבאללה בלבנון. המטוסים תקפו שלוש מטרות, תחנת מקם בצור ושתי מפקדות של החיזבאללה באזור ג'בא. זאת אחרי שבצהריים נהרג חייל צה"ל מירי טילי נ"ט לעבר מוצב דלת באזור הביטחון בדרום לבנון. למשפחתו של ההרוג נמסרה הודעה. אנחנו פונים כעת בשידור חי לגבול הצפון לכתבנו רון דניאל עם הפרטים על האירוע. כן, מדובר במוצב דלת שצופה לנבטיה, משם נורה גם הטיל הזה. ושוב פעם, מדובר בטיל שנורה לעמדה של צה"ל. הפגיעה הייתה ישירה, מאוד כואבת. הנה צילומי החיזבאללה, זו העמדה, זו פגיעת הטיל. החייל נהרג במקום מן הפגיעה הזו. וכל האירועים האלה, בעצם החיזבאללה רוצה לאותת מצידו שישראל יכולה לפעול נגד טרנספורמטורים באזור ביירות. החיזבאללה בדרום לבנון ימשיך בפעולותיו. זה עוד מבט אחד אל מוצב דלת, אל התעלות שלו. חשיבותו של המוצב ביכולת שלו לשלוט באמת מכאן, מיד תוכלו לראות את על נבטיה. החיזבאללה מנצל את הבתים האלה, ממש אלה, גם לתצפית, גם לשיגור טילים. פגיעה בבתים האלה, שהיא קלה ופשוטה מבחינתו של המוצב, אסורה על פי הבנות ענבי זעם, ובדיוק את המרחב הזה מנצל החיזבאללה להוציא משם טילים מדויקים וכואבים כאלה. רוני, מטוסי חיל האוויר תקפו הלילה שלוש מטרות של החיזבאללה. מהן אותן מטרות? מה המשמעות של התקיפה הזו? מדובר בשתי מפקדות של החיזבאללה ובמקם של החיזבאללה שהוצב בעיר צור. בעצם ישראל מאותתת בפעילות הזו לא רק מטרות תשתית בעומק לבנון, גם מטרות של החיזבאללה במרחב נבטיה ייפגעו. נראה שהמבצע הזה, שהמהלך הזה ממשיך ומתגלגל. אם אתמול מטרות תשתית, אז היום מטרות חיזבאללה, כאמור שתי מפקדות ומקם של החיזבאללה. רוני דניאל, תודה רבה לך. וראש הממשלה אהוד ברק, בתוקף תפקידו כשר הביטחון, הכריז הערב על מצב מיוחד בעורף באזור הצפון למשך 48 השעות הקרובות. משמעות הדבר היא שלאלוף פיקוד הצפון הסמכות להורות לתושבים לרדת למקלטים או לחדרי הביטחון. אלוף הפיקוד יכול לאסור על קיום לימודים, להורות לתושבים על הצטיידות אישית, ולשר העבודה והרווחה הסמכות לדאוג לניהול התקין של מערך השירותים לתושבים. זהו הלילה השני בו תושבי קריית שמונה וגבול הצפון ישנים במקלטים מחשש ליריקת קטיושות של החיזבאללה. על פי הערכה, כ-70% מהתושבים כבר עזבו את האזור והגיעו ליישובים הסמוכים שמחוץ לטווח הקטיושות וליישובים במרכז הארץ. אני הרגשתי כמו פליטה שאוספת את הילדים, ממש בורחת, נמלטת, בלי כל הציוד שאני צריכה. הילד שלנו בן 5, הוא פוחד נורא. כן. ויש לנו גם תאומים בני שנה שאנחנו לא יכולים להשאיר אותם במצב הזה. ראש הממשלה אהוד ברק סייר אחר הצהריים בקריית שמונה ובקיבוץ שדה נחמיה. כתבנו בצפון מנחם הורוביץ מוסר כי ראש הממשלה אמר שלאחרונה חלה הידרדרות חמורה בהבנות עם ענבי זעם והמחבלים יורים מתוך הכפרים. ברק אמר כי הוא נחרץ בדעתו להביא לסיום הטרגדיה בלבנון. ייתכן שמצפים לנו עוד כמה ימים קשים, ובאמת העוצמה הפנימית שקורנת מכאן, מאנשים שחיים פה כל יום, כל השנה, ויושבים היום במקלטים, העוצמה הזאת היא גם שתביא אותנו לחוף המבטחים. ראש הממשלה יעשה הערכה מחודשת של החלטתו לנציגת צה"ל מלבנון בהסדר עד יולי השנה. גורמים מקורבים ביותר לראש הממשלה אמרו היום לכתבנו המדיני מנואל רוזן כי ברק ימתין עד לתחילת חודש אפריל, ואם יראה אז שאין סיכוי להתקדמות לקראת הסכם עם סוריה, הוא עשוי להורות על נסיגה חד צדדית של צה"ל מלבנון כשלושה חודשים לפני המועד המקורי. הקבינט המדיני-ביטחוני יתכנס מחר בבוקר במשרד הביטחון בתל אביב. מכאן לעניין אחר, בחיפה רצח היום אדם את גרושתו ופצה את שני ילדיו ואת אביה של האישה. האיש המתגורר בתל אביב הגיע לבית המשפחה בחיפה, ועל פי החשד דקר את גרושתו באמצעות דוקרן וגרם למותה. הוא היכה את בנו בן השבע בפניו וגרם לו לשברים. משם המשיך לבית הורי אשתו, שם תקף את אביה ואת ביתו בת ה-14. כתבנו יאיר כחל מוסר כי הילדים הועברו לבית החולים רמב"ם. האב וחשוד במעשה נמלט וטרם נלכד.
מכאן לבורסה בניו יורק, שם עליות שערים הלילה. מדד דאו ג'ונס עלה בחצי אחוז, הנסדק עלה בשני אחוזים ושלוש עשיריות. המניות הישראליות ניסחו במגמה מעורבת עם נטייה לעליות שערים. מזג האוויר לסיום, מונן חלקית עד בהיר. עד כאן החדשות, מיד אחרי הפרסומות המשך תיקים באפלה. ערוץ 2 ימשיך לשדר ברציפות במהלך הלילה לאור האירועים בצפון. אז שיהיה לכולנו רק טוב ולילה שקט לכם. להתראות.